très fort ta recherche. Nico, Nico. Mm-hmm. Alors. אתה קורא לו, תעשה לה עם יד שמאל, כאילו. אז תבוא ואז אני מתיישב. דניאל. שבי. שבי. לא, קודם הוא קורא לה, ואז... אבל תן מרחב. תן מרחב, כן, ונראה לי תעשה. תגידו לי מתי אתם מוכנים שישקד... יש פה שכנים. אני יודע, אני יודע. מתחילים? תתיישב בדיוק. חזרה, עובד חזרה. לא, בלי חזרה, בוא נצלם. חזרה אתה לא מצלם. יש לי רעש ברגע. אז רגע, יש רעש. סיוון. אני באה. מהר, כי ניקו יושבת במקום כבר. לא? וואי, את יבוטה את בשקט. סאונד רץ? כן, אה? מצלמה רצה. יותר למטה, יותר למטה. חכה לאקשן, אלכ. יאללה. סצנה אחת, שוט שבע, טייק אחד. חכה לאקשן. אקשן! קאט. סצנה אחת, שוט שבע, טייק שתיים. אקשן! מה, על מה אתה מדבר? כאילו אתה דוחף אותה לפריים. אל תתייחס למצב. זה לא היה חוכמה, עשית לה לאיפה להגיע, אם הוא יעשה ככה לבין. לפני שהוא, כשהוא קורא לו, הוא צריך להראות לי שהיא תבוא לפה. אוקיי. אתה מבין? כמו שתהיה את זה. מה, אתה מבין שהיא תבוא לפה. לצ'כת. יאללה. בואי. מה אתה עשה? מצלמה רצה? סצנה אחת, שוט שבע, טייק שלוש. אפשר פה, דניאל. עם הלשון של דניאל. מה של דניאל כאילו? טוב, תרגיע. בגלל זה משמעת כפיים. ככה לעשות בשוט. נו, שוב, בואי. אתה תראה רעש של העצים עם ה... שהוא מוריד אותם או משהו? שהוא מעלה את הגזעים? טל, אמרת עוד משהו. מעלה, כן. תתחיל עם הפנים ותרד לכלבה. שהיא כבר נשכבה. אלכס לא באמת ירד לכלבה. שקט מולה, שקט מולה. תרחק. רחוק, רחוק. סטיב, רדי בבום. מה עכשיו? לא, בואו. אין סיבה, יש פה את זה, אני אשאיר לו את שלושת הכרטיסים. אלו, לך הולך. סיימנו פה. סטיב, מה עכשיו? סצנה... השוט של היד. 11? אין לך בטריה, אחי. 11-4. יש לך עוד 57 דקות, סבבה. טייקר, לא יודע מאיזה טייק מתחילים. איפה הבטריה של טל? תעשי טייק 2. אני לא מכניס אותך. תעשי טייק 1-ב.
אה?